אגב, אני חוקקתי את החוק לאחר רצח... לא סתם הבאנו אותך לפה בזמן החופש, בפגרה. לי אין חופש, אני ממשיכה לעבוד בשביל הציבור. אני רוצה לומר לך, בעקבות רצח שני השוטרים, אני יזמתי את החוק בגיבוי השר ארדן. את מדברת על הרצח של תושבי אום אל-פחם בהר הבית. שני השוטרים בהר הבית, סיטאוי ושנן, זכרם לברכה, הייתה קבורה המונית עם דגלים פלסטינים, דגלי חמאס, ומשהו ברוח הזאת, רק עם 10,000 איש. בעקבות זאת, ובגץ אמר שלמשטרה אין סמכות, אז הנה יש סמכות למשטרה. שוב מגיע מפגע מאום אל-פחם, שהיא בירת הטרור האיסלאמיסטי של התנועה האיסלאמית. אני יותר מתאים להגיד שהיא בירת התנועה האסלאמית מאשר עיר ואם בישראל. אבל עדיין, היא עיר ואם בישראל. היא מנפקת טרוריסטים בקצב האור, יש לה גיבוי למעשה הטרור שלה, יש לה נציגים בכנסת שדואגים לדברר אותה, ויש את הדלה שמגיש את העתירות בשם הטרוריסטים האלה. צריך להגיד את האמת, יש בעיה. כמובן שלא כל ערביי ישראל הם טרוריסטים, ואנחנו ננצל את ההזדמנות לאחל להם חג שמח. אבל הם לא מקיים את הטרוריסטים ואת רוח הטרור מתוכם. ראינו את זה בתל אביב, וראינו את זה באום אל-פחם. כן. וכדאי מאוד שאזרחי ישראל יבינו שאם יש כאן מיעוט שדורש זכויות לאומיות, ומיעוט שמדבר על מחיקת ישראל כמדינת הלאום, של העם היהודי, כך לפחות מייצגים אותו בכנסת. ואם הם לא יבינו אז? אז אני חושבת שהמדינה זקוקה, בעצם הרוב זקוק להגנה מפני המיעוט במקרה הזה. איך מגינים על הרוב מפני מיעוט כזה? באופן, יש היום גם חקיקה, ויש היום גם באירופה הובלה של חקיקה שמדברת על הגנה על הרוב. כי מה שקורה, אנחנו בהרבה מאוד מקרים מחוקקים את עצמנו לדעת, בזמן שגם החוק שאני חוקקתי הוא עוד חוק מיותר, מבית מדרשם של בגץ, כי כל מפקד מחוז במשטרה יכול להחליט שזו טוב. הפגנה בלתי חוקית, טוב. ואסור לעשות אותה. אני לא אדהים בניחוש שלי שמשטרת ישראל לא תיכנס הלילה לאום אל-פחם ותעצור מסיתים פורעים, זה לא יקרה. חבל, כי יש להם את כל התמונות. נכון, יש להם המון תלונות. יש תמונות גם. נכון, גם אין בעיה לזהות. אין בעיה, זה אין ספק. הם אפילו לא היו רעולי פנים. אבל יש גם הרתעה, והמשטרה מורתעת במקרים האלה. לא סתם השר ארדן עכשיו מקיים מסיבת עיתונאים בשידור חי ומנסה להסביר את המחדל הזה שראינו הלילה. כי שוב, זאת לוויה שמדינת ישראל הייתה, נתנה את הזמן שלה ואת המקום שלה ובחרה את השעה שלה. זה שיתנו ערבות של מיליון שקל ולא 50,000 שקל, כשבכל אחד הם יאספו שקל ובזה ייגמר העניין.